יאללה, חזק. כולם, שגעת. 5 שניות לקבלת המש"קית. 5 שניות! זה הטונים שלכם? זה. מה זה המנהל? יאללה. 5 שניות לקבלת המש"קית. 5 שניות! לקבלת המש"קית. מחלקת. עזיזי! אחרי המעשים. נשארים בלבבות! פתחו בהקדם 2 3. אבל אני רוצה להגיד לכם שהיה לי זכות ענקית להיכנס באמצע המש"קית שלכם, ואני גאה בכם ברמות. אני ממש מתרגשת שאתם מסיימים ואתם עולים לסדיר, ואני רוצה להגיד לכם משהו קטן ממני, וסתם לאחל לכם בהצלחה. באמת, עולם לא נשכח אותך.